אם בתמונה מסוימת אתם רוצים לחזק, לתת לה יותר צבע בכיוון מסוים, יש דבר שנקרא פוטו פילטר. הנה, קח את התמונה, אוטו דשבוע הזה יצאו בה, ואני הייתי רוצה לתת יותר כיוון של צבע מסוים לכל התמונה. התפריט שלנו הוא image adjustment בנושא של פוטו פילטר. אז יש פה ככה, יש פה מצד אחד כל מיני פילטרים שאנחנו יכולים, למשל נושא של deep yellow, וכאן אני יכול לרוץ, רואים צהוב עמוק עד הסוף, או ללא. וככה כל אחד מהdeep blue, אותו כנל, הנה כחול כהה, ואני יכול לרוץ ולהניק לה מעין פילטר של צילום שאנחנו שמים על המצלמה עצמה בצבע מסוים, וכאן יש לנו את הדנסיטי שלו, את הצפיפות. אז יש כל מיני אפשרויות שכאלה, שאנחנו נשים כאן נניח ממש מדמה לפילטר כתום ששמים על המצלמה ומצלמים. אפשרות אחרת, ללחוץ פה או לדגום. עכשיו גם נקודת הדגינה, אני שיניתי כאן לפוינט סמפל, שבדיוק מה שאתם דוגמים זה מה שיהיה. אז אם למשל אני אקח כאן את הפנס האדום, אז רואים כאן בדיוק הוא לוקח את האדום הזה. דווקא זה דוגמה יפה, בוא נעשה רגע אוקיי. ואם אני לוקח כאן משנה, אני חוזר לאותו תפריט עוד פעם. image adjustment בפוטו פילטר, אבל משנה כאן את נקודת הדגימה לנניח ל-31 נקודות, ועכשיו אני דוגם פה את הצבע האדום, תראו שיהיה לי מאוד קשה להגיע לאדום. הוא מגיע כאן בכלל לחום הזה, אבל אני מצביע לאדום, כי כשהוא מנקח את הממוצע בין כל הנקודות באזור, 31 points average, אז אין לו אדום, יש לו הממוצע בין צהוב לזה. רק כשאני משנה כאן את נניח ב-3 נקודות, אני מתאר את מישהו כבר גם לא ממש מוצא את האדומים. רק אם אני ממש מצליח להגיד לו בדיוק הנקודה, אז אין לו שום בעיה, הוא מצליח להתביית, כמו שאתם רואים כאן על הצבע האדום בצורה יפה. אוקיי, אז אנחנו יכולים לקחת כל צבע שרוצים, לשים אותו כפילטר, ולהריץ על התמונה. לכל מי שיתרגל לעבוד עם מצלמות עם פילטרים בצבעים שונים, זו האפשרות המקבילה.